אהלן, כאן כתבכם הנאמן אלכס, אני פה מדווח לכם מצערי יום ד' של מכונות. אנחנו ננסה עכשיו להיכנס פה למחירה של החולצות. מה הדרך הכי מהירה לקפל חולצה? נותן לה כזה? הופה, לא טוב, הגענו כאן לתור של הקבב, כמו שאתם רואים, כל הדבר הזה, זה הקבב. לומד מכונות? כן, שנה שנייה. שנה שנייה, ברוך השם. מה מביא אותך כאן לעמוד בתור הגדול הזה? הקבב הטעים שמחכה לי בסוף. עושה בשביל פקטור? אני הייתי מתחפש למרבה רגליים ומסתובב ליד הפסל של אולמן במשך כל היום. אז אירוע נהדר, אני מאחל לכולם שימשיכו ליהנות היום, סמסטר מוצלח, אז בואו נרים כוסית למי שיש לו ובהצלחה חי. אני ידד, יש לי יום הולדת היום. כיף לי במכונות, אני עייף, אז נחים. טוב, אנחנו סיימנו כאן, ככה, תודה רבה לוועד מכונות על הארגון של הערב תודה רבה לוועד מכונות על הארגון הנפלא הזה.